שלום לכולם וברוכים הבאים. אהלן. לפני הכל אני רוצה להציג לכם את רננית, שהיא בעצם מנהלת פיתוח מקצועי, ורננית ואני בעצם מכתיבות את התכנים אה, בחברת ביוקר. כולכן רואות ושומעות, או כולכם? אוקיי. לפני שנתחיל לצלול לעומק, אני רוצה שנעצור רגע ונחשוב על מערכת בגוף שלנו שעובדת מסביב לשעון, קשה קשה, אפילו כשאנחנו ישנים, ושבלעדיה לא היינו שורדים. כן, זוהי מערכת העיכול. היא הרבה יותר ממערכת שמאבדת מזון, והיא לוקחת בעצם את כל מה שאנחנו אוכלים, כל ביס, כל שלוק, ומפרקת אותו לרכיבים חיוניים בגוף, בשביל שהגוף יוכל לפעול בצורה תקינה. אנרגיה, חלבונים, ויטמינים, מינרלים, הורמונים, ואפילו מצב הרוח שלנו מושפע ממנה. מערכת עיכול בריאה שווה תפקוד מוחי חד יותר, מערכת חיסונית חזקה יותר, עור בריא יותר, והרשימה עוד מאוד ארוכה. היום נבין בעצם למה מערכת העיכול נחשבת לליבה של הבריאות הכללית שלנו, ואיך אפשר לתמוך בה ולשמור עליה. הסיבה הראשונית שבעצם רננית מצטרפת אלינו, זה כי כל מטפל יש לו את האג'נדה טיפול שלי, וחשוב לי להביא בפניכם כמה זוויות. מה שנראה לי נכון ומצליח לי לא בהכרח יהיה איתה, ולהפך. אז אני אתחיל קצת ואחר כך רננית תמשיך. אני הייתי דווקא רוצה היום להתחיל אה, בנושא הכי חם שנקרא קנדידה וטפילים. באופן אישי אני מאוד לא אוהבת את המילה קנדידה. יש בה משהו שהוא קצת שרלטני, והוא לא מתקל טוב לאנשים. אז אני בעצם נוהגת לומר פטריות שמר, פתוגנים שליליים. יש לנו בערך 200 סוגי פטריות שמר במעיים, ותכלס אני לא יודעת מה השם של כל פטריה. הטיפול עם כולם הוא אותו טיפול, התופעות הן אותן תופעות, ולכן המילה פטריות שמר ופתוגנים שליליים זה משהו שעובר בקלות יותר אצל האנשים. הסיבות, קודם כל קנדידה. מה זה הקנדידה הזאת? אני בטוחה שרובכם יודעות, שמעתם, בכל זאת נעבור עליה. הקנדידה היא סוג של פטריית שמר ששוכנת באופן טבעי במעיים של כולנו, בנרתיק ובחלקים אחרים של מערכת העיכול. במצב רגיל, קנדידה לא גורמת לבעיות, היא נמצאת במצב מאוזן. אולם כאשר יש עלייה יתרה, כתוצאה משימוש באנטיביוטיקה, תזונה עשירה בסוכרים ופחמימות, או ירידה במערכת החיסון, היא יכולה להתפשט ולגרום לבעיות בריאותיות רבות. נכון? בהחלט. אז זה גורמים להתפשטות הקנדידה. כאמור, שימוש ממושך באנטיביוטיקה, אנטיביוטיקות הורגות חיידקים גם טובים, גם את הרעים. אה, וברגע שהחיידקים הטובים נהרגים על ידי האנטיביוטיקה, הדבר הזה מאפשר לקנדידה להתפשט. איתכם אני מרשה לעצמי לומר את המילה קנדידה ככה חופשי. תזונה עשירה בסוכר ופחמימות מעובדות. הסוכר מהווה מקור מזון לקנדידה, כך שצריכה מוגברת של סוכר מחמירה בצורה משמעותית את הבעיה.
חומציות גבוהה במעיים. כאשר יש לנו חומציות גבוהה במערכת העיכול כתוצאה ממזון חומצי או סטרס, סטרס מגביר בצורה משמעותית חומציות, וזה דבר שמאפשר לקנדידה לשרוד ולהתפשט. הסימפטומים של הקנדידה זה עייפות קשה, בעיות עיכול כמו נפיחות, גזים, שלשולים או עצירויות לסירוגין, בעיות עור, אה, ציפורן מבודדת, פריחה, אקזמה, תסמינים נפשיים כמו דיכאון, חוסר ריכוז, התפרצות של זיהומים פטרייתיים כמו פטריות עור, בנרתיק, אפילו פטריות בציפורניים. ואני מניחה שכולכם מכירים את המוצרים של ביוקר. אני ארצה להציג בפניכם את הטיפול שלי לקנדידה, ונדבר על כל מוצר בנפרד. שאולי אני אגיד כמה מילים כן, על בטח, כן. בבקשה, בטח. אז קודם כל, כל מה שגלי אמרה, אני ממש מסכימה. אז מי שלא מכיר אותי, קוראים לי רננית הילה פלדמן, אני נטורופטית בכירה בביוקר, אני דיאטנית קלינית, מוסמכת אירידיולוגית. אני גם מנהלת פיתוח מוצר, שזה בעצם לחקור שווקים ותוספים חדשים, גם שיש לביוקר וגם לחברת ביוג'ינה האוסטרית. כל הרעיון בעצם איך אנחנו מקדמים טיפול ומביאים דברים ייחודיים שאין בארץ. אנחנו רוצים להצליח מהבחינה הטיפולית שלנו. אין ספק שהנושא של מערכת העיכול הוא מאוד משמעותי, כי זו מערכת שמייצרת השפעות על שאר מערכות הגוף, כמו שגליה התחילה לפרט. אפשר לדבר על זה בזומים רבים, לא רק בזום אחד. לגמרי. אני רוצה לציין עוד כמה דברים מהקונטקסט הזה של קנדידה. קודם כל, לכולם יש במעיים קנדידה. זה באמת פטריית שמר, שברגע שיש איזשהו חוסר איזון, החל מהפיזי, אנטיביוטיקה, הורמונלי, שינויים הורמונליים אצל נשים, זה לא רק בגיל המעבר, שינויים בגיל הפוריות, יכולים להשפיע סטרס לאורך זמן, שמעלה הורמונים כמו קורטיזול בגוף, הרבה מאוד סימפטומים שלא תמיד אנחנו יכולים לקשר ביניהם. המקור בעצם הוא קנדידה ומזהמים. אני פשוט רוצה לציין שלפני שאנחנו צוללות לעולמות הטיפול, יש מחלות נוספות רבות במערכת העיכול שנופלות מבחינה אבחונית. זאת אומרת, הרבה אנשים מגיעים אלינו עם סימפטומים שנשמעים דומה, בבדיקות קונבנציונליות אין שום משהו מבדיל, או שאומרים להם שהם בריאים, או שבעצם זה מעי רגיז, זה IBS. זה בעצם משהו גורף, שלא יורדים לעומק לחקר, שמה שאנחנו יכולים לעשות בתור נטורופטים, זה באמת לשאול יותר לעומק. התשאול הנטורופטי הוא מאוד משמעותי, כי הוא עוזר לנו לדייק את הטיפול ולהבין מה בעצם נמצא שם בעומק. גם מחלות נוספות, כמו קרון או קוליטיס או דיברטיקוליטיס, שיושבים על בסיס של דלקתיות ופגיעה בריריות של המעי, הרבה פעמים הגרסה או החשיבה הנטורופטית שיש מזהמים שקדמו לזה. היום אפילו המדע מאשר את החיבור בין דלקת לעתים סמויה בגוף למחלות כרוניות ומורכבות, כמו המחלות של מערכת העיכול שציינתי, וגם מחלות כמו סרטן ועוד חברים מהסוג הזה. אז ככה רציתי רק להוסיף עוד איזשהו פן, כי אפשר להסתכל על מערכת העיכול בזווית מאוד רחבה, אבל הבסיס הוא תמיד יהיה באמת לראות אם יש מזהם, לטפל בריריות של המעי, לבדוק אם יש לנו מעי דליף, leaky gut syndrome, שגם כן אפשר לא לזהות אותו, לא בקולונוסקופיה, לא בגסטרוסקופיה, לא בבדיקות דם, לא תמיד רואים מדדים של דלקת שעולים, מה שנקרא CRP, מדד דלקת, שלמשל לחולי קרון וקוליטיס אפשר לראות בוודאות את המדד הזה, או כל פרקטין, לא תמיד נראה. אז באמת החשיבות שלנו כאנשי מקצוע הוא להבין שיש שם משהו, בן אדם לא סתם מתלונן, יש שם משהו ברקע, אין עשן בלי אש מה שנקרא, או אין גזים בלי קנדידה, אפשר להגיד את זה גם, או בצחוק, פרזיטים. או פרזיטים למיניהם. אז אם אנחנו גם מזהים שיש באמת סימפטומים, כמו שגליה התחילה למנות, שזה בעיות עור למיניהם, אפשר גם לחבר בעיות פרקים, הרבה פעמים הרעלים שלא מתפנים טוב בדרך המעי, יחלחלו דרך הדופן
של המעי, אם יש שם דליפה, את הליקי גת, או אם יש דלקתיות, לתוך הדם, ומשם בעצם יגיעו להדהד לשאר המערכות. המערכות הפריפריאליות, כמו עור, שזה נניח פסוריאזיס, אסתמה של העור, דלקות פרקים ומפרקים, בעיות קשב וריכוז, אפילו אוטיזם, בהחלט לגמרי. קשור לתוך חוסר איזון הבקטריאלי. אני אגיד עוד אנקדוטה לפני שנחזיר את השידור לגליה, שחלק מהמסע בעצם של הריפוי, באמת גם של קשב וריכוז, גם של אוטיזם, זה באמת לעשות עבודה על הריפוי של הריריות של המעי. עכשיו, חלק ממה שהמדע אומר, שאפילו החיבור שלנו לאנשים, מה שנקרא כימיה או חוסר כימיה, קשור לחיידקים במעי. זה משהו שנשמע קצת הזוי, לי לפחות, אבל באמת יש איזה משהו שמחבר בינינו. אז זה ככה עוד איזושהי תוספת לעניין הזה של העיכול. עוד משהו שחשוב מאוד לתשאל בעבודה שלנו בקליניקה, זה שבן אדם שואלים אותו איך עובדת מערכת העיכול, הוא אומר בסדר, כי הוא רגיל לחיות ככה כל החיים שלו. מה זה אומר בסדר? צריך לרדת לרזולוציה יותר מדויקת. זאת אומרת, האם יש לו יציאה פעם ביום, פעמיים ביום, פעם בשבוע, פעם בחודש, 20 פעם ביום, מה המרקם של זה? זה שאלות שלפעמים לא נעים לשאול, מאוד משמעותי לעבודה שלנו. חובה לשאול. אם יש גרד, גרד בפי הטבעת, גרד בתוך האוזניים, לשון, אפשר להסתכל על הלשון, לראות חיפוי על הלשון, הבל פה שיוצא. יש הרבה כלים שאנחנו כמתשאלים טובים, מאוד חשוב שנשאל את כל השאלות, כי הדיוק של זה מדייק את הטיפול. נחזיר את גליה לתוך המסע. אוקיי, אני ברשותכם רוצה גם כן לגעת בנושא של הפרזיטים, כי הטיפול בעיקרון הוא די דומה מבחינת המוצרים, קנדידה ופרזיטים. אז קודם כל הפרזיטים הם אורגניזמים שמזונם מגיע על חשבון גוף מארח, שבמקרה שלנו זה הגוף האנושי. הפרזיטים יכולים להיות טפילים כמו תולעים, חיידקים או מיקרו-אורגניזמים שמזיקים למערכת העיכול. הגורמים גם כן להתפשטות פרזיטים. עכשיו תראו, יש גם דרגות ברמת הפרזיטים. יש משהו קליל, יש משהו כבד שאפילו חודר כבר את ריריות המעיים, וזה מאוד נכון למה שרננית אמרה, שהתשאול הוא משהו מאוד מאוד משמעותי בתוכנית הטיפול. אז הגורמים להתפשטות הפרזיטים זה למשל מזון לא נקי או לא מבושל כמו שצריך, מים לא נקיים, תנאי היגיינה לקויים. עכשיו הכל מתחיל בעצם מחוסר איזון בקטריאלי במעיים, כי אני יכולה להידבק ואתם לא, ולהפך, כשנהיה באותם תנאים עם אותו בן אדם, עם הכל תלוי באיזון הבקטריאלי, ולשיטתי, קודם כל זה לשיטתי, אבל מחקרים מראים ש70% ממערכת החיסון שלנו היא בעצם נמצאת בחיידקים הטובים שבמעיים. אז זה משהו שצריך לתחזק יומיומי, ואם זה בהקשר של ביוקר, אז כמובן שאני הייתי מדברת על הביו-אסידופולוס, הוא נמצא אצלך. כן, אני רוצה להגיד משהו על הפרוביוטיקה של כן, ביוקר בכלל. כן, אנחנו נדבר גם אוקיי. על הפרוביוטיקה בוודאי. אוקיי, אז הביו-אסידופולוס זה מוצר שהוא נכון מאוד ככמוסה אחת ביום לתחזוק יומיומי לאנשים בריאים שרוצים לשמר את מערכת החיסון ומעיים בריאות. טיפולי זה כבר סיפור אחר. בבקשה רננית, היא רוצה רגע, כן. אני לא יודעת כמה מכם מכירים באמת לעומק את המוצרים של ביוקר, גם אלה שמכירים וגם אלה שלא מכירים, אז יש כמובן ייחודיות לפרוביוטיקה של ביוקר בכלל לחברת ביוקר. אז הדגש מבחינה של עבודה על מערכת העיכול היא חייבת להיות פרוביוטיקה איכותית. מה זה אומר? מה מבדיל בעצם את ביוקר מחברות אחרות? קודם כל, זנים ממקור הומני.
זה הדבר הכי חשוב בהבנה של ביוקר, למה זה כל כך מצליח בטיפול במערכת העיכול בפרט ובכלל בטיפולים נוספים. חיידקים ממקור הומני, היום הכל מסונתז ממעבדה, זה לא ששואלים אותי מאיפה לקחו את זה, אם לקחו את זה מאיזה מישהו, אז לא, היום הכל בתנאים סטריליים, באנגליה, במעבדה, יודעים פשוט לבודד את החיידקים האלה. מה בעצם הרעיון? שבעצם חיידק ממקור הומני יודע להיצמד לדופן המעי ולשגשג. אנחנו רוצים שתהיה לנו קהילה נקרא של חיידקים טובים, זה נקרא פלורה של המעי או מיקרוביום, בריא, משגשג, חי, בועט מה שנקרא, שיוכל להתמודד עם מזהמים ובכלל להשפיע על מערכות נוספות. אז חשוב להבין שזה החיידקים שיש לביוקר לעומת כל החברות האחרות, זה גם חיידקים חיים פעילים, מה שמשנה את היכולת לפעולה במעי. דבר מאוד משמעותי זה איך החיידקים מצליחים בכלל להגיע, זאת אומרת אנחנו בולעים את זה או באבקה או בכמוסה, זה תלוי איזה פורמולה אנחנו בוחרות לעבוד, הם צריכות בעצם לשרוד, הם צריכים לשרוד את הפירוק האנזימטי שמתחיל בפה, את הקיבה ואת החומציות החזקה שיש, הקיבה זה האיבר הכי חומצי שיש לנו בגוף, את הפירוקים הנוספים שיש בתריסריון, אנזימים שמופרשים, להגיע בעצם ולשרוד חומצות מרה ומלחי מרה. אז מה בעצם בביוקר עשו? המדענים שיש בביוקר בעצם החליטו לצפות את החיידקים, כל חיידק בתוך כל פורמולה של ביוקר עבר ציפוי מיוחד, זה נקרא מיקרו-אנקפסולציה. כל חיידק עבר איזשהו ציפוי שבעצם מאפשר את השרידה בתנאים הקשים שהחיידקים צריכים באמת להגיע למעי, להיצמד לדופן ולשגשג. אז זה דבר ראשון. דבר נוסף לגבי החיידקים, שיש כמה סוגים שהם נקראים Lab 4, שחזרתי עכשיו מהשתלמות לא מזמן מביוקר באנגליה, אז יש בחלק מהפורמולות חיידקים, גם רשום על הפורמולות וגם בחוברת המקצועית שערכתי, כתוב על פורמולות Lab 4. מה זה Lab 4? זה אומר שזה חיידקים שנבדקו בניסויים קליניים. למה צריך את כל היופי הזה? זה אומר שיש בעצם אישור לזה שאכן מה שביוקר טוענת, שהחיידקים אכן משגשגים, עוברים את כל השלבים האלה של החומצה והמרה ומגיעים, מצליחים לשרוד, כי מה שחשוב זה לא אם אני בולעת, האם זה באמת עושה את העבודה, האם זה באמת משגשג, האם זה משפר את בריאות המעי, האם זה משפר את התקינות של היציאות. התשובה היא כן, כי זה בעצם חלק מהייחודיות של ביוקר. עוד משהו חשוב להבין, שבפרוביוטיקה של ביוקר אין המוני זנים. יש 4 זנים עיקריים, כל פורמולה אפשר לראות ברכיבים מה היא מכילה. המחשבה היא כאן שכל אחד מהזנים יודע להשתרש בחלק אחר של המעי. זה משהו מאוד משמעותי. מאוד. וגם כי אם שמים כמויות, או בוא נגיד מגוון רחב יותר של חיידקים במעי, זה גם בא על כמות, וגם יש תחרות בין החיידקים. אז ברגע שביוקר יודעים איזה חיידקים לקחת, כי כל אחד מהם יודע בדיוק על איזה חלק במעי להיצמד ולשגשג, אז זה משהו שמאוד מבטיח את הבריאות של המעי וכל המערכות הנוספות שהתחלנו לציין שקשורות לזה. אז זה היה לי חשוב להעיר למי שיודע או לא יודע לדייק את זה. מצוין. זה הייחוד בעצם של ביוקר בפרוביוטיקה. בכלל לביוקר יש ייחוד, בפרוביוטיקה בפרט. בכלל גם ביוקר זאת חברת מחקר ופיתוח. כלומר כל מוצר שביוקר מוציאים זה אחרי מחקר ואחרי ניסוי, אין הפתעות בדרך. אוקיי, נתחיל לעבור על פורמולות, על כן, פורמולות. בדיוק. האם כולכם, הם יכולים לענות לי? לא. לא, לא? אוקיי, טוב. אז אני רוצה להתחיל עם הפלא השמיני. רגע, הם רואים את זה טוב, יעל? אני לא חושבת. אני לא זה חושבת. עכשיו שאת מרימה. כן, עכשיו שאני מרימה. אוקיי. זה הריפליט בצורתו הקודמת, שהוא עדיין קיים, 7 שקיות, וזה הריפליט אינטנסיב, שמבחינת מינון של חיידקים הוא כפול 4 מהקודם שהיה, הטעם הרבה יותר סביל, והוא מתמוסס לחלוטין במים. עכשיו ריפליט כאמור, זה תרכובת של חיידקים שמשתרשים אצלנו במעיים,
מפנים את כל הפסולת שנצמדת לדפנות המעיים, ומתחילים לתת שורשים לצמיחה של פרוביוטיקה, של חיידקים טובים. המינון הגבוה שיש פה מבטיח לנו השתרשות מלאה ופעולת ניקוי מטורפת. עכשיו, פעולת ניקוי לא בהכרח אומרת לשלשל. זה יכול לצאת דרך השתן, זה יכול לצאת דרך האור וגם דרך הצואה. אני בכלל מאוד אוהבת להתחיל עם ריפליט את הטיפולים, כי הריפליט למעשה עושה ריסטארט למערכת העיכול, מאתחל אותה מחדש, וכל מי שמתנסה בריפליט מרגיש את השינוי סלש מהפכה שהגוף שלו עובר. אפילו על אור הפנים אפשר לראות אחרי 3-4 ימי שימוש בריפליט את השינוי המהותי. בטח ובטח כשמדובר במצב של קנדידה ופרזיטים. אה, יחד עם זאת, אני חייבת לומר, מאחר וריפליט זה מוצר חזק, אני במיוחד מציינת חזק במרכאות, כי לרוב האנשים הוא לא עושה שום תופעות, אבל ישנם אנשים שכן קצת יותר רגישים, והייחודיות הוא שאפשר למנן את המינון של הריפליט. אז בנושא של קנדידה ופרזיטים, אני אוהבת להתחיל כאמור עם ריפליט, אני אוהבת לתת שבועיים ריפליט, אף על פי שהמחיר הוא לא זול, אבל זה מבטיח לכם כמטפלים טיפול שירגישו את התוצאות שלו לאורך זמן. גם בכל בעיות העור למיניהן, ריפליט עושה מהפכה, כי בדרך כלל בבעיות של אור זה גם כן מתחיל דרך המעיים. אנשים שסובלים גם מדיכאון וכאלה דברים, כל הנושאים הרגשיים, גם כן להתחיל בריפליט, מאחר והורמוני מצב הרוח והסטרס מיוצרים גם במעיים. אז כמו שאמרתי, הריפליט הוא עושה מהפכה חיובית מאוד. אני רוצה להוסיף עוד משהו כן, על הרפליט, שמאוד כן. חשוב על הרפליט ובכלל על כל הסוגים של הפרוביוטיקות של ביוקר שמכילים אבקה של פוס, פרוקטו אוליגוסחרידים, שזה בעצם המצע או המזון לחיידקים הטובים. זה סיבים מסיסים שבעצם עוזרים לחיידקים לשגשג במעיים. יש גם איזשהו טעם עדין מאוד בתוך הפורמולה, בטח באבקה, שהיא צריכה להיות מה שנקרא פלטבל, צריכה להיות קצת טעימה. כן. אבל זה משהו מאוד משמעותי, כי החיידקים, כדי שישגשגו, שזו המטרה שלנו, צריכים את האוכל הזה. אז האוכל הזה כבר נמצא בתוך הפורמולות. אז זה לגבי הרפליט. אם אנחנו חושבים שיש באמת פתוגנים, מזהמים, תולעים, קנדידה, אני תמיד אוהבת לעבוד, חוץ מפרוביוטיקה, באמת שזה הבסיס לכל דבר, בשיקום או ריפוי של ריריות, או ריפוד של הרירית. אז יש לנו שתי פורמולות שאפשר לעבוד איתן, שזה מיינלינקס, שמגיע באבקה. הנה, הפרמטרול אני הולכת כן. להגיד. אז זה המיינלינקס. האמת שבתרגום מאנגליה איזה אות נפלה, כי זה בעצם מיינד לינקס, הקשר בין הגת למיינד. יש אקסיס כזה, יש קשר בין התפקוד של המעי לתפקוד המוחי. דרך אגב, גם יש קשר במחלות דימנציה למיניהם, אלצהיימר, שיכולות בכלל להתחיל מהמעי. פשוט עד שמתעוררים לזהות את זה, זה קצת מאוחר. חלק גדול מהעבודה על הדפנות של המעי, לרפד אותם, שיהיה בעצם צמיחה מחודשת של תאי האפיטל של המעי. כי גם זה יעשה מין barrier, יחזק את המעבר, בעצם שלא יהיה מעבר בין החיידקים הפתוגנים לתוך זרם הדם, וגם שרעלנים, כמו באמת השפעות מצב רוח, קשב וריכוז, אוטיזם, שבעצם לא יוכל לחלחל דרך הדם ולעבור, להגיע למחסום המוח, blood brain barrier. אז העבודה על המעי מאוד חשובה, א', בכל טיפול במזהמים. המיילינקס מגיע באבקה, יש כפית מידה בפנים, אפשר להמיס את זה בכוס מים בבוקר, אפשר לתת את זה במקביל לרפליץ או לפרוביוטיקה אחרת.
אפשר גם לעבוד עם הפורמולה שנקראת פרמטרול שמגיעה בכמוסות. הרכיבים טיפה שונים, יש גם L-גלוטמין. L-גלוטמין זה בעצם חומצה אמינית שמזינה ועוזרת לתאי האפיטל של המעי לצמוח. חלק מהרעיון של השיקום של תאי האפיטל זה להזין אותה בחומצה אמינית L-גלוטמין. יש עוד רכיבים נוספים שיש לכם בחוברת. פרמטרול פשוט מגיע בכמוסות, אז אפשר גם לראות למי זה מתאים, או אבקה או כמוסות. ומאוד חשוב לתת במקביל כחלק מהטיפול הבסיסי במזהמים, שכרגע זה הנושא שלנו. אוקיי. אני רוצה להוסיף עוד משהו לגבי הפרוקטואוליסחרידים שיש בריפלית, בכל הפרוביוטיקה שלנו בעצם, שאת אמרת את זה, שזה המצע הראשוני בהחלט. שעליו גדלים החיידקים. בדיוק. בלעדיו החיידקים לא ייטמעו, לא ישתרשו לנו זה במעיים. המזון, זה פשוט המזון של החיידקים, ייצור לגמרי, שגשוג. כן. בדיוק ככה. אז כאמור, התחלנו עם ריפלית, וככה, כאלה שהם רגישים מדי, אנשים רזים, חלשים מאוד, שמזדעזעים מכל דבר, דווקא לא הייתי מתחילה עם הריפלית, הייתי מתחילה עם המיינלינקס, ויש כאלה שאפילו אני מתחילה איתם עם הבייבי פלורה, שזה פרוביוטיקה לתינוקות, בשביל לא לזעזע יותר מדי את המערכת. אז כאמור, פרוביוטיקה זה השלב הראשוני והכי חשוב בטיפול בנושא של קנדידה סלש פרזיטים. אוקיי, פרצידין. איך? פרצידין. פרצידין. מותר לשאול, עלתה שאלה בקשר לפוסל, אנשים שיש להם IBS. בעיקרון תלוי, לא אמורה להיות בעיה עם הכמות של הפוס שיש מבחינה של מסיסות, גם לא עם דיברטיקוליטיס דרך אגב. עם קרון וקוליטיס צריך לראות מה המצב, אם הדלקת פעילה, אם יש שלשולים מסיביים, אז כמובן שאנחנו לא ניתן את המיינלינקס שיש שם כמות קטנה יותר של פוס, וגם נניח ניתן דברים להפחתה של דלקתיות. למשל גס פלוס יכול להיות טוב למצבים של דלקת בקיבה, אם זה קיב קיבה, גסטריטיס, אולקוס, אזופגיטיס, דלקת של הוושט, דלקת בתריסריון. אפשר לתת גם גס פלוס לכל מה שקשור לקרון וקוליטיס, אם יש אביתות וכאבים הוא מאוד ירגיע. אבל גם אפשר לשלב דברים אחרים לדלקת, שכרגע זה פחות הכיוון של השיחה, אבל אפשר לציין למשל את החומצה הבוסואלית. הבוסואליה שלנו שמכילה כמובן את הלבונה, בוסואליה, קורקום, שמאוד טוב לדלקתיות. אז צריך לראות עם מי אנחנו עובדים מבחינה של איזה טיפול, מה המצב, כמה זה סוער הטיפול, כמה המצב של הבן אדם סוער, מי זה שעומד בכלל לפנינו. לפעמים צריך להתחיל טיפול, אני גם מאוד אוהבת להתחיל טיפול בעדינות. אני לא אוהבת לתת את ה-D9 בהתחלה. אני לא. אני אז לא. זהו, זה אסכולות טיפוליות שונות, אלא אם כן מבחינתי, אלא אם כן בן אדם הוא באמת גדוש, קרס, לשון של דרקון, שאתה פותח שם, אתה עף אחורה מההבל פה. יש כאלה דמויות שאתה חייב באמת להיכנס כאילו כל הכוח. אני אוהבת להתאים, לראות כמה בן אדם ירגיש או רגיש מבחינה טיפולית את המינונים, אז זה כמו שאמרה גליה בהתחלה, זה חלק מהשונות של כל אחד מאיתנו, שאין טעות בטיפול. אם אנחנו יודעים לזהות את השורש של הבעיה, את הדיאגנוזה הנכונה, אפשר לבוא לזה מכמה כיוונים. כל מטפל באמת בייחודיות והמקוריות שלו, גם צריך לפעמים לצאת מהקופסה, לא ללכת לפי פרוטוקולים, בדיוק ככה. פרוטוקול טיפול שטאנץ, אין כזה דבר. כל אדם הוא עולם בפני עצמו, וכל התסמינים שיש לו, גם צריך לזכור שאנחנו במיוחד בשנה וחצי מאוד בעייתיות בישראל, שחלק גם מתסמינים שיכולים להיות מוחמרים או בכלל להגיע, זה המצבים שסובבים אותנו. אם זה טילים שמאירים את כולנו באמצע הלילה, ודברים יותר חמורים, טראומות, אובדנים, דברים מהסוג הזה, שמזעזעים את הפן הנפשי ומאוד יחמירו את הבעיה בדיוק, הפיזית, את בטח. הממצאים הפיזיולוגיים. בהחלט, בהחלט. וגם לזה אפשר לעזור כמובן. אבל אין תחליף לרדת לבסיס, כי כמו שנאמר, יש משפט כזה ברפואה הסינית, עיכול טוב, הכל טוב. אם זה עובד טוב, אפשר לצאת ככה, להתחיל את היום בטוב, אם הבטן לא עובדת טוב, המוח עסוק בזה כל הזמן. מה התרקן, מה לא התרוקן, יש כאבים, יש דלקת, עייפויות, ירידה באנרגיה, דיכאון, עצבנות. צריך להוסיף עוד משהו לתוך המערך הטיפולי שאנחנו ככה בונות ביחד, לפני שאנחנו ניתן את הכותלי מזהמים למיניהם.
צריך להבין שמערכת העיכול היא לא רק מעי כמובן, כל האיברים הפנימיים זה כבד, חול, לבלב, תריסריון, כבד, כבד, מרק, אז חלק גדול במסע הטיפולי הוא לעבוד על הכבד. נכון. כל הנושא, כל הפרזיטים והקנדידות וכל הפתוגנים האלה, הם מייצרים כמויות אדירות של רעלנים. הכבד בעצם שהוא המסנן של הרעלנים האלה, גדוש, מלא, ואין לו יכולת לעשות את העבודה כמו שצריך, וחלק מהרעלנים מסתובבים לנו בגוף. להסתובב מורעל זאת ההרגשה הכי גרועה שיכולה להיות, וגם פה יש לנו בעצם שלוש אפשרויות טיפול בעניין של הניקוי. אז אם בן אדם סובל מחום גדול מאוד, אתם רואות, גם אב ממדים, סומק בפנים, אפילו לחץ דם גבוה, כולו סוער. אדמדם, סוער, אז לתת את האפ 194. האפ 194 מקרר את הכבד, מנקה את הכבד ותומך בכבד. זאת פורמולה שיחסית היא עדינה, אבל מאוד עוצמתית בפעילות שלה. ליב 2000 זה תמצית של צמח הארטישוק, האקסטרקט של צמח הארטישוק. הוא עובד גם על ייצור מיצי מרה, אנשים שיש להם מחסור באנזימים, והוא דווקא הייתי אומרת ניטרלי מבחינת החימום והקירור שלו, נכון? נכון. לא מחמם ולא מקרר, הוא יותר פותח סתימות. אנשים שסובלים מהצירויות, הייתי נותנת את הליב 2000 יותר, כמובן שהוא מנקה לנו את כל הרעלנות, עוזר לכבד לתפקד יותר טוב, ובמיוחד לאנשים שיש פטרת בציפורניים. הליב 2000 עושה עבודה יוצאת מהכלל פה. עכשיו להגיד עוד משהו, כי ליב באמת טוב למצבים שנקראים תקיעות או סטגנציה, זה בז'רגון נכון. הסיני. עכשיו חלק מסטגנציה כזאת אפשר לראות אותה בביטוי אורי, למשל בפיגמנטציה כהה באזור של הלחיים, מתחת לעיניים, כתמים כהים. לפעמים העניין הוא לא אורי כי מישהו היה בשמש, אלא כי פשוט הרעלים לא מתנקזים החוצה בצורה טובה. אז הליב יהיה מאוד טוב כמובן לתנועתיות הזאתי. זהו, ליב כמובן מהמילה liver, הפ 194 מהמילה הפטיק שזה כבד, לפעמים אפילו קצת להבין את השם של שם, הפורמולה יכול בדיוק, לעזור לנו ככה לדייק את זה. נכון. מה יש לנו עוד? אצות אוקיינוס. אצות אוקיינוס זה מוצר מדהים, שאם אתם לא יודעים מה לתת לבן אדם שאתם פוגשים, הדבר הראשון זה לתת לו אצות אוקיינוס, אין טעויות בזה. אני רוצה שנייה לעצור, ואחר כך את תמשיכי. אנשים, כמו שדיברתי בהתחלה, חלשים, רזים מאוד, מתנודנדים, לא, אין להם יציבות אפילו, ולהתחיל טיפול קשה במרכאות של קנדידה ופרזיטים, עם ניקוי כבד מסיבי זה לא בא בחשבון. האצות אוקיינוס, מעבר לזה שזה מזון על, זה מכיל ויטמינים, מינרלים, חומצות אמינו, כלורופיל, הוא מנקה קל של הכבד והכליות. אז מצד אחד הוא מחזק מאוד, מצד שני הוא עושה פעולה מתונה של ניקוי. וזה נכון מאוד לאנשים רזים, אנשים קטנים, אנשים שמרגישים רע מאוד, שלא יכולים לעמוד בטיפול משמעותי. הבמה שלך. מוצר הזה אני מאוד אוהבת אותו, סי פלזמה אוצות אוקיינוס, גם אני רוצה להתחיל מהשם, כי זה לא אצות, זה לא סי וויד, זאת אומרת אין במוצר הזה יוד, זה משהו מאוד משמעותי. זה פשוט פיטופלנקטון, שזה אצות אוקיינוס מיקרוסקופיות, זה חלק ממארג המזון של דולפינים, לוויתנים, זה כמובן נקי ממתכות כבדות, זה משהו שמאוד חשוב לומר, גם כן עשיר בכלורופיל, אז הוא גם בונה דם, מה שנקרא ברפואה הסינית, טוב למצבים של חולשה, אנמיה, אנשים קשישים, נשים בהיריון, כל מי שרוצה לחזק את עצמו, גם לבנות דם בקונטקסט הרחב יותר, גם להעלות כמובן ברזל, זה כמו מולטי ויטמין בריא כזה, עשיר כמובן גם בחלבון נקי,
ב10 גרם של אצות אוקיינוס יש יותר חלבון מאשר אותה כמות של בשר בקר. בשר בקר, 8% בשר כל קבוצה. בדיוק, זה חלבון נקי. בדיוק, בשר בקר כמובן מכיל מזהמים, לא ניכנס לזה כרגע, אבל זה לא המזון אם אנחנו רוצים לחשוב על ניקוי רעלים בשלב הזה, צריך לעבוד עם חלבון נקי בקונטקסט הזה. אז גם מאוד חשוב להבין מה זה אומר, אין בזה יוד אמרנו, אפשר לתת את זה לכל אחד, אפשר לתת את זה גם לספורטאי, מי שסובל מהזעת יתר, הוא עוזר לנקז גם לימפה. לימפה זה מערכת שבעצם הכי קרובה לעור שלנו, גם קשורה לתפקוד מערכת חיסונית, אבל גם להקאה או לניקוז עורי, שלפעמים יש בעיות עוריות, אם זה אסתמה של העור, פסוריאזיס, אורטיקריה, שכמובן מעידים על רעלים בעומק של המעי, מאוד טוב לשלב אצות אוקיינוס. אז אפשר להתחיל טיפול באצות אוקיינוס וביו-אסידופילוס, שזה הכמוסות, ואפשר גם לשלב את זה אם אנחנו רוצים לחזק אנשים במהלך הטיפול, או אנשים שלא אוכלים בצורה מיטבית. מוצר מדהים כבר אמרתי, כדאי. אני בעצמי דרך אגב צורכת את זה, זה מוצר פשוט מחזק. גם טוב לעור, שיער, ציפורניים, דברים מהסוג הזה. אז זה לגבי הנקזים של הכבד שלנו. יש לנו הפ 194, ליב 2000 ואצות אוקיינוס או סי פלזמה. אוקיי. ועכשיו טיפול ממוקד מטרה לפרזיטים, לקנדידה וכל הפתוגנים האלה. אוקיי. יש לנו פה את המוצר שנקרא קנדי פלוס, זה בעבר היה נקרא קנדיצידין, היום זה קנדי פלוס, זה המוצר המשופר, שדרגו את הפורמולה, היא מכילה שמנים ארומטיים כחלק מהפורמולה. אני חייבת לציין משהו מאוד מאוד חשוב, אנשים שיש להם אולקוס, קרונקוליטיס, גסטריטיס, אליקובקטר שעושה בלגן לא נורמלי, לא לתת להם את המוצר הזה. זה הקונטרה אינדיקציה. קונטרה אינדיקציה, וגם הם ירגישו רע מאוד, זה יכול לעשות תופעות לא נעימות, שמות במערכת העיכול, ולכן יש לנו את הפרצידין. הפרצידין זה תמצית של זרעי אשכוליות בצורה הבסיסית. אם לוקחים את זה ומסתכלים על זה, זה נראה כמו חלב. זה אומר, קודם כל זה מותר לכל הבעיות של מערכת העיכול, אולקוס, קרון, קוליטיס, גסטריטיס, זה לא צורב את הריריות, וזה מטפל בצורה יעילה מאוד גם בנושא של פרזיטים וגם בנושא של קנדידה. יש עוד מוצר שנקרא קפריצילין, שהוא גם כן מיועד לקנדידה. את היית נותנת אותו לאנשים עם בעיות בקיבה? קפריצילין, כן. כן, כן, נכון? אין בעיה. כן, כן. אז אפשר לתת את זה עם כל בעיות הקיבה, זה עשוי מקוקוס. בדיוק, חומצה קפרילית חומצה מופקת קפרילית. מקוקוס, אין בעיה מהבחינה הזאת, היא אנטי בקטריאלית, אנטי פרזיטית, גם כמובן בדגש של קנדידה וגינלית, זהו. ספציאליטה שלה. זהו, אז כשיש מושבה וגינלית, אני בדרך כלל נותנת את הקפריצילין. זה עובד כמובן על כל המעיים. אם אין מושבה וגינלית, אני נותנת את הקנדי פלוס, ואם יש בעיות של מערכת העיכול, אני נותנת את הפרצידין. פורמולה נוספת שהיא חדשה. רגע. יש לנו מוצר חדיש ומטורף לנושא של פטריות וגינליות. זה נקרא אינטרפרש, והוא מטפל במושבה הווגינלית, בנוסף לטיפול הפנימי של הקנדידה. כמובן שיש בפנים הרבה מאוד חיידקים פרוביוטיים, ספציפיים למערכת הווגינלית. והזכרת את כן, האינטרפרש, רק נוסיף עוד כמה דברים שאפשר לעבוד עם האינטרפרש. קודם כל זה טיפול שבועי, זה מגיע בטבליות קטנות עם מין כיסוי אצבע כזה שקל להחדיר. הוא לא דורש קירור, המוצר היחיד עם הפרוביוטיקה של ביוקר שלא דורש קירור. יש שם חיידקים טובים, יש שם אבקה של שום ויש שם שמן ורד דמאסק,
חלק מהעניין כמובן זה לקטול את הפטרת הווגינלית וגם ללחח ריריות. השמן גם יש לו ריח נעים בתוך התבליט, ובעצם גם מלחח ריריות. לכן הוא גם מתאים לנשים בגיל מעבר. בגיל מעבר יש הידקקות של הרירית של הווגינה כחלק משינויים הורמונליים, מה שיכול להוריד את החומציות הווגינלית ולאפשר צימוח של חיידקים בווגינה. יש לי מטופלות לפעמים בגיל 70 ומעלה שפתאום מופיעה קנדידה וגינלית. אז זה משהו שמאוד יכול להיות טוב, גם כמובן להגמיש את הריריות של הווגינה כחלק משינויים במעגלי החיים אצל נשים, וגם מי שסובלת מדלקות חוזרות ונשנות בדרכי שתן, שיש לפעמים מעבר של חיידקים פתוגנים, אז זה גם יכול להפחית את המעבר הזה. זה לגבי האינטרפרש. מוצר אחרון שאני חושבת שאתם עדיין לא מכירים, של חברת ביוג'ינה. ביוקר עובדת גם עם חברה אוסטרית בשם ביוג'ינה, אז לאט לאט אנחנו נחדיר מוצרים נוספים לשוק. כרגע יש בארץ ובאתר 7 מוצרים שאפשר לרכוש דרך האתר. המוצר שיכול להשלים את הטיפול בטפילים וקנדידה נקרא AP קומפלקס. אז אני אראה את זה. אוקיי. AP קומפלקס, הראשי תיבות כאן זה אסרולה and 5 plants. אסרולה זה דובדבני אסרולה שזה ויטמין C שעוזר לנו לחזק מערכת חיסונית. יש כאן ליקוריץ', ג'ינג'ר, אבקה של שום, דנדליון שעושה ניקוי של הכבד, והצמח העיקרי שהוא חדש לנו שלא קיים באף פורמולה אחרת נקרא ג'נטיאן, שזה צמח שעובדים איתו הרבה במסורת של ההרבולוגיה המערבית באירופה. ג'נטיאן הוא צמח מצמית שגם עוזר לעשות חיטוי למעי, וגם יכול לעזור להניע קצת כבד, למצבים של עצירות קלה, אבל כחלק משילוב הטיפול בפרזיטים זה מוצר שבהחלט יכול לתת מענה. גם הוא כחלק מהקונטרה אינדיקציות או התוויות נגד, לא לתת אותו במצבים של דלקת פעילה במעי. אם אנחנו פוגשים דלקת פעילה במעי, אז אפשר לעבוד אך ורק עם פרצידין לצורך העניין, עד או יש איזושהי הפחתה בדלקתיות או ריפוי, או צריך לראות שוב כל מקרה לגופו בקונטקסט הזה. אני חייבת לציין לגבי ה-AP קומפלקס, שאני עובדת איתו גם עם דלקות במעי. הקונטרה אינדיקציה אבל של החברה היא לא לתת אותו במקביל. ניסיתי, כי היו דברים שכמעט רוב הדברים לא התאימו, וניסיתי חצי כמוסה, לאט לאט עליתי לכמוסה שלמה, וזה עושה עבודה מדהימה. אני צריכה להגיד מבחינה מקצועית, להיות מדויקת בקונטקסט הזה, שגם לא יבואו אלינו כמטפלים, אחר כך באיזושהי תלונות. היום לפעמים באמת צריך להיות מאוד פרגמטי, יש אנשים שמחפשים מה לא טוב בפורמולה. אז גם מהבחינה הזאת אני ככה רוצה ליישר קו עם ההמלצות. אין ספק שלפעמים כמטפלים אנחנו יכולים, כמו שאמרנו קודם, למצוא איזושהי דרך טיפולית ייחודית. כן. אבל צריך לדעת את זה בקונטקסט הכללי, מה לגיטימי ומה קצת פחות. בהחלט. כן, אני חושבת שעברנו על כל תוכנית הטיפול. בואי ניתן כמה דקות לשאלות. כן, בכיף. בשמחה. מי שרוצה לשאול שאלה, שפשוט יוריד את עצמו מהמיוט, נוכל לענות בשמחה. אפשר לשאול כאילו בוואטסאפ, ואז... אפשר לשאול שאלה? בבקשה. אני קיבלתי אצות אוקיינוס, וכתוב מאחורה שזה ספירולינה. אוקיי. הייתה איזושהי בעייתיות בכיתוב. אותך זה בטח לא צריך לעניין, אבל זה לא יקרה. אין בזה ספירולינה. אין בזה ספירולינה. אין בזה ספירולינה. עכשיו אני שקטה מאוד. תודה. יופי, בשמחה. תודה רבה. תודה. תודה. אוקיי. עוד מישהו רוצה לשאול שאלה? אני אשמח עכשיו. כן, עידית. אני עידית, נתתי למטופלת שלי ריקלית, שהיא בת 17, היא סובלת מריח פה, והיא קושי ביציאות, ואני לפי ההתנסות שעשיתי
שהיה נראה שיש לה איזשהו כנראה זיהום או משהו, נתתי לה ריפלית ונתתי לה את הפרקסידין, ואז היא אמרה שזה הפריט לה את העצירות. אז אני אמרתי לה, טוב, בינתיים תורידי את הפרקסידין, אבל אני אשמח לדעת למה זה יכול לקרות. אמרתי לה גם לקחת איזה רפיסטנטפונים, כמו שנראה לי אתם המלצתם, אבל איך אני יכולה, האם ואיך אני יכולה לחזות, איך מטופל יגיב מראש. אני כן רוצה לומר שהיו מטופלים שהגיבו נפלא ממש לריפלית, וזה עזר להם מאוד מאוד. אוקיי. תראי, כן. כל שינוי שהגוף עושה, אם זה בתזונה או אם זה בתוספים, יכול להביא איתו שלשולים סלש עצירויות. ברגע שהיא תסיים עם הריפלית, 3-4 ימים, הגוף יחזור לאיזון, וזה יחזור למה שהיה בעבר. אני זאת רוצה אומרת, אז להגיד עוד משהו כן, נוסף, כי כן. זה משהו שגם, זה משהו שקשור כמובן שיש הליוטוזיס, שיש ריח לא נעים מהפה, זה כמובן שלא קשור לדלקת חניכיים, או בעצם חוסר היגיינה אישית. אני פשוט פותחת את זה, אני פשוט עונה קצת יותר רחב, עידית. צריך להבין שהכל מגיע מבפנים, זאת אומרת, יש איזושהי תסיסה, יש איזושהי פסולת, שלכן בעצם אין ניקוז מספיק, אז צריך לעשות עבודה פנימית, אז רפלית ללא ספק הוא נכון. אם יש עצירות, שזה חלק מהתשאול המקורי, אני הייתי כמובן מצרפת משהו לעשות עבודה על הכבד, כי יש שם תקיעות. פרצידין הוא מאוד מאוד עדין, אני כמובן מקשיבה לכל מטופל, לא הייתי משייכת אותו בקונטקסט הזה שהפרצידין קשור לעצירות. ממש לא, זה קשור פשוט לעודף רעלים שיש. אבל כן, לפעמים שאנחנו נוגעים במערכת שהיא לא בריאה בעדינות, יש דיטוקס אפקט. אז זה גם משהו שצריך להכין את המטופל, שיכול להיות בימים הראשונים, גזים, שינוי בצבע של היציאה, במרקם, יציאות מוגברות בשעות לא קונבנציונליות, או שאין יציאות. צריך להבין שזה חלק, בטח מהתחלת טיפול, ובהמשך זה מסתדר. אני פשוט הייתי פחות הולכת לכיוון של פרצידין, ויותר לחזק את העבודה על הכבד, להניע שם את התקיעות הזאת, וגם להבין שזה עניינים של זמן, טווחי זמן של טיפול, שבן אדם צריך להכין אותו לזה שנכנסים לשבוע, שבועיים הראשונים, יכול להיות א', ב', ג', אז גם לא להיבהל או לא להתייאש בקונטקסט הזה. דרך אגב, פרצידין, אפשר גם לקחת אפילו טיפה ולנקות את הלשון בקטע הזה, שאולי טיפה ישפיע על איזושהי... שיפוי, על ריח. הריח, או על החניכיים, אם יש שם איזושהי בעיה של נסיגה קשה, או דברים מהסוגים, זה חלק מהתרומה לריח. ועוד יש לי הרבה מטופלים, גם היא אגב, שהבעיה של העצירות היא, הם נכנסים הרבה פעמים לסוגים ויש אבל כאילו אין תחושת התרוקנות. כאילו לא הכל מצטט. זאת אומרת, או שזה נובע מפרסטלטיקה לא תקינה, או הכבד לא, אני לא יודעת, אבל מה מומלץ במצבים כאלה? אוקיי. אז עצירויות זה מחלה בפני עצמה, כי אין ספק שיש הרבה פעמים, אני יכולה לראות מטופלים שיש קונטקסט רגשי מאוד חזק, ולפעמים אנשים בכלל לא רוצים שניגע להם בעצירות, יש שם משהו שהם שומרים. נחשוב על המילה אפילו עצירות, משהו עצור שם. לפעמים זה שחרור בכלל ברבדים אחרים שצריך להתרחש, אנחנו לא מתעסקים ברמה הזאת בשלב הזה, מתעסקים ברמה הפיזית. אז רפלית ללא ספק, ליב, שוב, תלוי בבן אדם, אבל ליב זה משהו שמאוד הייתי משלבת עם עצירות, צריך להניע, פשוט צריך להניע. וצריך לבדוק גם אם המטופל ברמה הבסיסית שותה מספיק נוזלים, אם יש צריכה מספקת של סיבים, לפעמים אנשים מדווחים שהם לא אוכלים בעצירויות. כי לא יוצא, אז לא אוכלים, אז זה מין לופ כזה אינסופי. אז צריך גם לדייק את המקום הזה, אבל בהחלט רפלית וליב, ואם את חושבת שיש שם מזהם כלשהו, אז לבחירתך מהמגוון, אפשר להתחיל בהחלט בעדינות עם הפרצידין, ואם תראי שיש עוד דברים, או לפעמים אם נוגעים ופתאום יש מופע של פריחה על האור, אז אפשר לעבוד בעומק עם דברים נוספים, עם הקנדי פלוס או ה-AP, זה כבר להמשך. אבל עצירות חייבים להניע, לפעמים חייבים לזעזע את המערכת, כי... הליב נותן טענה? כן, כן. כן. הוא פותח סימות, וגם אם את מרגישה שיש בעיה בתנועתיות, פריסטלטיקה נמוכה, אפשר להוסיף את הפוס, את הפרוקטואוליסחרידים, שזה מגיע באבקה, וזה פשוט עוזר מאוד לנושא של התנועתיות, של ההתרוקנות המלאה שתהיה, וזה לא בקטגוריה של משלשל, ממש לא,
אבל זה קצת נותן נפח לצואה, ונותן לה להיות כזאת יותר רכה. אוקיי? אז תמיד לידע את המטופל שיש אפשרות שכך וכך, ואם נתקעים בצורה רצינית, פשוט להוסיף את הפורס. עוד משהו שאפשר וחשוב להוסיף, את בטח יכולה? בהתחלה שיש תביאי לי עצירות שלא פורס. זזה, גם אבקת מגנזיום. כן. אפשר להוסיף מגנזיום. אבקת מגנזיום, מגנזיום במינון יותר גבוה, אנחנו לא רוצים ליצור שלשול, אבל זה מאוד מסייע, אם באמת זה תקוע כמו שאת מתארת, חייבת להיות התרוקנות, אז אבקה של מגנזיום, שיש זה לפעמים, אבל עצירויות קשות, כן, אני זהו, לא הייתי זה בדיוק הולכת. מה שאני אומרת, אוקיי. לעצירות קשה ששום דבר לא זז, הכל כן. תקוע, הכל, אפשר להרגיש גם חלק מהתופעות לוואי של עצירות קשה, זה בחילות, רצון להקיא, כאבי ראש, מיגרנות שלא עוברות, הרגשות כלליות מאוד לא טובות, כי פשוט הכל תקוע, אז חייבים איכשהו להניע, אז במצב כזה אפשר להוסיף את האבקת מגנזיום. כן. אפשר אפילו לקחת במקום כפית מידה שיש שם, הנה. זה הפוס, זה הפרוקטואוליגוסחרידים, שגם זה מזון לחיידקים הטובים במעי, שזה גם משהו שגם בן אדם בריא יכול להתערם, כי האמת שרובנו לא אוכלים מספיק סיבים בכלל בתזונה המערבית, אבל לצורך העניין של העצירות זה פשוט ייתן בלק, ייתן איזשהו נפח ומרקם יותר תקין לצואה, שהיא תעבור בצורה יותר חלקה בלי להפעיל לחץ ובלי לגרום שלשול. והדבר הבא זה בעצם אמרתי בעצירויות אבקת מאוד מגנזיום. קשות, אבקת מגנזיום, אם באמת שום דבר לא עוזר, כי ניסינו גם ליב, גם רפליט, גם פוס, אפשר לקחת אפילו כפית שלמה, 5 גרם של אבקת מגנזיום בערב, היא לא טעימה דרך אגב, אבל לא. אין מה לעשות. לא. מגנזיום אסקורבט או חסר המגנזיום? לא טעם. טעימה, חסר לא טעם. טעימה. אני רוצה להוסיף משהו חשוב, סליחה. המגנזיום אסקורבט, נכון? לא, מגנזיום אסקורבט זה ויטמין C ומגנזיום, המינון שם בעיקר זה זה 800 ויטמין C. מיליגרם ויטמין C. אבקת מגנזיום זה משהו אחר, זה פשוט מגנזיום ציטרט ומלט, זה מגנזיום באבקה, שדרך אגב הוא טוב מאוד לספורט. את רוצה להראות את זה רגע? להביא את האבקת מגנזיום? אני אביא. קצת, יש לנו, יש לנו. יש לכם, אוקיי. יופי, לא אוקיי. התכוונתי למגנזיום אסקורבט, אלא לאבקת מגנזיום במקרים של עצירויות קשות. כן, זה פשוט טיפים כאלה של ניסיון עם השנים. יש שם מגנזיום אסקורבט גדול. לא, זה בסדר. לא, אבל למה? זה לא... לא, לא, זה אבקת מגנזיום, זה ציטרט ומלט. מגנזיום אסקורבט. דרך אגב, כמובן, חלק מהעניין של עצירויות, למה מגנזיום טוב? כי מגנזיום מרפא שרירים, אז אנחנו לא, אף אחד מאיתנו לא רוצה לייצר מצב של שלשולים, רוצים פשוט שהיא תהיה יותר טובה. אז חלק מזה זה הרפאיה של שרירים, גם שלא נשכח שמגנזיום טוב להורדה של מתח. כי לפעמים גם עצירות נובעת ממתח. מתח עצבי גבוה, שרירים שכל הזמן מכווצים, אז מגנזיום מאוד תומך בקונטקסט הזה. וגם אפשר להוסיף טיפות של ויטמין B להרגעת כל מערכת העצבים. בן אדם מכווץ כולו, יש גם עצירות. ברגע שככה מורידים רמת מתח וסטרס, זה עובד גם כן על הנושא של העצירות, זה נקרא עצירות רגשית, וזה המגנזיום אסקורבט. הוא מגיע באבקה למצבים של עצירויות קשות מאוד. אפשר לשאול שאלה לגבי דיברטיקולים ודיברטיקולוזיס? בבקשה. ממש ככה, אם אפשר, א', ב', ג', איך הולכים? אוקיי, אפשר? כן. יופי. הדבר הראשוני שאני נוהגת לתת בדיברטיקוליטיס, זה קודם כל ריפליט. לנקות את כל הכיסנים במעיים, שהפסולת שנמצאת בתוך הכיסנים היא זו שגורמת לדלקתיות כל הזמן. אז אני מתחילה בריפליט למשך שבועיים, ריפליט לבד. אחרי שבועיים אני נותנת את המיינלינקס, פרמטרול, זה בטח שונה לגמרי מהטיפול שאת נותנת. ממש שונה לגמרי, אוקיי, כן. זהו. פרמטרול, נוטרי קומפלקס שהוא אנטי דלקתי, ואומגה 6 שצריכה להגיע אלינו.
שזה גם אנטי דלקתי חזק מאוד במינונים גבוהים מאוד. מה הטיפול שאת נותנת? זה מעניין, זה בדיוק עכשיו המפגש מאוד מעניין בין שיח מטפלים מקצועיים, שאפשר לבוא מכמה גישות, וכמובן הכי חשוב זה להצליח בטיפול שהמטופל ירגיש טוב. אז דיברטיקוליטיס היא דלקת מצעפים, שבעצם יש שיבושים או עיוותים, מה שנקרא בסיסים או מוריגים, שזה המבנים של המעי, מכל הסיבות, זה יכול להיות מגיל, זה יכול להיות פשוט עניינים גנטיים, זה יכול להיות משהו שמתפרץ מכל מיני שינויים בחיים, פשוט דלקת המסעפים, בגלל שיש עיוות במבנה של המעי, פסולת בעצם נשארת שם, נדבקת לדופן של המעי, ויוצרת שגשוג קר החיידקים שם, שמח מאוד לקבל את האוכל הטעים שאנחנו אכלנו ולא יוצא החוצה. אז זה גורם לדלקתיות, כאבי בטן. אז אני, שוב, אם זה משהו מאוד אקוטי, אני פחות אוהבת להתחיל עם רפליט, או אם כן, אז מינונים מאוד נמוכים, זה יכול להיות חצי כפית כפית, גם צריך לראות אם יש התרוקנות, אם יש שלשולים, תלוי מה המצב הזה. אני אוהבת לעבוד עם דיברטיקוליטיס, עם גס פלוס, מוצר שהוא מאוד מרגיע, גם בעצם מרגיע את האביתות וכאבי הבטן שיכולים להיות, וגם מרפד ומרפא את הרירית, כי איפה שיש דלקת אנחנו צריכים ריפוי. אז גס פלוס מאוד טוב לקונטקסט הזה של הדיברטיקוליטיס. אפשר לקחת את זה גם על בטן ריקה, באמצע הלילה, מישהו קם ויש לו אביתות, אפשר לקחת גס פלוס בלי קשר לאוכל. אם רוצים בבוקר או בשעות היום, אז כמובן 20 דקות לפני הארוחה, כדי שהכמוסה תיפתח ותצפה, הצמחים שיש יצפו את כל הריריות וירגיעו. וגם אפשר לשלב פרצידין. פרצידין, החשיבה שוב, שיכול להיות שאיזשהו טפיל שהדליק לנו את כל החגיגה הזאת של הדלקת מסעפים. וגם דרך אגב אפשר בהמשך, זה תלוי שוב אם יש יציאות או לא, לשלב פוס. פוס כסיבים מסיסים שלא יגרו את הרירית של המעי. זה משהו חשוב בדיברטיקוליטיס, כי זה בעצם יעזור לניקוי של הפסולת שנדבקת לדפנות בלי לעשות גירוי, אבל זה בהמשך, לא בהתחלה של הטיפול. דרך אגב גם אפשר לתת את האפה או אומגה קר, זה אומגה 3, היא מפחיתה דלקתיות וגם משמנת ריריות של מעי, אז זה גם משהו שאפשר לחשוב בקונטקסט הטיפולי. אז זה החשיבה שלי לעבוד עם דיברטיקוליטיס. אז אתם רואים, יש כאן איזשהו גם מגוון מחשבה, לא להגיד שיש פרוטוקול טיפול אחד, ואם עשיתי משהו שונה אז יש פה טעות, פשוט צריך מאוד להבין מה המצב של הדלקת, בכלל של הסימפטומים של האדם. אם זה במצב אקוטי, צריך להיכנס לאט לאט. המוצרים שאני נותנת, אומנם במינונים מאוד מאוד נמוכים. אם בן אדם רוצה מניעתי למנוע את ההתפרצות הבאה, מה שנקרא, אז אני נכנסת בכל הכוח עם הסיפור הזה. תודה רבה, ואפשר קצת לחדד. בעצם הכיוון הטיפולי, כן, אני הבנתי, אבל מהו התכשיר העיקרי לשיקום קיר המעיים? בואי נגיד ככה. יש כמה אפשרויות. שיקום. פרוביוטיקה, זה אנחנו כבר מבינים, אוקיי? איזה ובאיזה מינון הבסיס הוא פרוביוטיקה. הרגעה או שיקום של הדלקת, אפשר להתחיל מגס פלוס, אפשר לשלב מיינלינקס, אוקיי? זה לא לגבי הדלקת, אלא דווקא לשיקום קיר המעיים. אם את רוצה לשקם קיר של מעי, אם יש מעי דליף, אז כמובן נעבוד עם מיינלינקס או פרמטרול, או שניהם ביחד. זה יכול לבנות את הקיר של המעי. אם יש דלקת, ההגדרה של דלקת, איפשהו במעי, אפשר להתחיל מגס פלוס, ואפשר גם בוסווליה. בוסווליה היא פורמולה מדהימה לדלקתיות במעי ובכלל בגוף. זה לא רק לפרקים, היא טובה לקרונקוליטיס, דיברטיקוליטיס, כל מה שרוצים להפחית דלקת, וכמובן לשלב. אם יש דלקת, יש בה מעבר דרך הרירית של המעי, אז זה לשלב אחד מהפורמולות לדלקת, ופורמולה שעושה שיקום לרירית של המעי. אני רוצה להוסיף משהו ולומר, זה כמו שאני יושבת עם מטופל והוא אומר לי, ואני מציעה לו 4 מוצרים, ואז הוא אומר לי, תגידי לי, מה המוצר האחד שאני יכול להתחיל איתו? זה לא עובד ככה. כל מוצר עובד על מערכת וחלק שונה
במעיים, בקיבה. אז אם את רוצה לשקם את ריריות הקיבה, את תקחי את הגז פלוס. את רוצה לשקם את ריריות המעיים, תקחי פרמטרול ומיינלינקס. אין מוצר אחד שיעשה את העבודה מאלף ועד תף. לא קיים. כן, זה לא, בוא נגיד, זה לא הבנה תיאורטית בשבילי. ואז שאלה נוספת אחרונה, מהו המינון המקסימלי של גז פלוס ביום? עד 6 ביום. באופן עקרוני, ההמלצה היא לקחת כמוסה 10-20 דקות לפני הארוחה. אנשים שסובלים מצרבות קשות יכולים לקחת עד 6 ביום, ובמידה ותקפה צרבת נוראית, אפשר לקחת גם 2 כמוסות, לפרק אותם ברבע כוס מים ולשתות על המקום, הצרבת נרגעת. בעיקרון, מניסיוני, 3 ביום עושים את העבודה בצורה מצוינת. זה לתקופה אקוטית, ואחר כך להוריד תראי, שתיים, שלוש כמוסות. בצורך. לא, זה תלוי מה מצבו של הבן אדם. את יודעת, אנשים לוקחים סותרי חומצה באופן קבוע כל החיים. אז על אותו משקל זה הגס פלוס. אם הם צריכים את התחזוקה הזאת, אז גס פלוס עושה את העבודה. בלי כל אוקיי, תופעות הלוואי שיש לסותרי חומצה, שזה אסון בעיקרון. תודה רבה. בבקשה. אוקיי, אז לפני שאנחנו נפרדים, היום אנחנו ראינו עד כמה מערכת העיכול היא לא רק צינור שמעביר אוכל, אלא מרכז בקרה של ממש, שמנהל את האנרגיה שלנו, משפיע על החיסונית, הרגשות, שינה, אור. איך? אור. אור. פרקים. בקיצור, הבריאות הכללית שלנו מתחילה בבטן. כל בחירה שנעשה בצלחת, בתנועה, במנוחה, יכולה להשפיע על הבטן בטובה. אני מזמינה אתכם לקחת את הידע הזה, איתכם הלאה, ולהקשיב לגוף שלכם, לטפח את מערכת העיכול לא רק שכואב, אלא מתוך הבנה שהיא המפתח לבריאות שלנו. תודה לכם על ההשתתפות וההקשבה. היה לי באמת לעונג, גם לרננית, נכון? בהחלט, מאוד נהניתי. אני מקווה שתוכלו לעכל בקלות את השיחה הזאת. בהחלט, וכל שאלה אתם יכולים בקבוצה להעביר, ואני אענה לכם, ואני מקווה שזה יהיה הפתיח לסדרת הרצאות